יום שישי? יום שישי, 8 בבוקר, אצל רותי יש קוסם. מתן הקוסם. מתן הקוסם. מתן, איך הרבה לייקים. אחלה, מצוין. איך קוראים לך? דף בפייסבוק? איך קוראים לך? דנה, יש לך דף בפייסבוק? בטח. יאללה. אהלן, בוקר טוב. שמעתי בחוץ יש קוסם. אתם מוכנים? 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 כן? כולם על פליי? על הפלייליסט? בואו נצא. מדהים, כי שחקן פוקר הוא צריך שהחבילה תהיה פנים כלפי מעלה, נכון? זה לנצח. אני לא צריך. די, נו. בואו ניקח את השלב אחד קדימה. עוד הפעם. בואו נעשה אחרת. תן לי מספר, רודי. רודי? כן, תן לי מספר בין 10 ל-20. 20. אני, למה? 20. 20? סיבה מיוחדת או סתם? סתם. תסתכל. אתה מצלם. תסתכל. זה לא טוב? לא, זה מצוין. 20. כן. אני הולך לחצות את החבילה בדיוק ב-20. ב-20 מה? ב-20 קלפים מהלמעלה. אוקיי. אני עושה את זה עם אצבע אחת. אוקיי. תספור את זה. שנייה. לא, לשולחן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. וואו. תחזור על מה שאמרת? אין לי מושג. את חייבת לעשות את זה איתי אבל. אתה יכול להחליף איתה? אתה יכול להחליף איתה? לא, אז אני אפסיק לצלם. לא. תמשיכי לצלם. תבואי, איך קוראים לך? דנה. אתה איתו באמת או סתם בצד? אתה איתו? עומדים מאחוריי פה. בוא נעשה את זה. שמעתי קוסם. דנה. כן. תני לי מספר הפעם בין 20 ל-30. 25. 25. סיבה מיוחדת או סתם כי... הלוואי והייתי חוזרת לגיל הזה. אני הייתי בטוח שאני ב-25. את יכולה לעשות יד אחת ככה, יד אחת ככה? הנה, יד שחררי את הדברים האלה. כן. ואל תנקרי לי את העיניים, רק תכסי לי את מאור העיניים שלי. אוקיי? בלי לעקור לי העיניים צריך. לא, הציפורניים כלפי חוץ. החבילה פה. את אמרת 26? לא, 25, סליחה, 25. אצבע אחת. בואי ננסה. אני לא יודע אם זה יעבוד. תתהפך, חבילה? כן. כן? את יכולה לבדוק? תספרי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25! והוא רגע, דנה. עוד לא סיימתי איתה. רגע, אולי יש לך קלשון בכובע, כי מי שמביא קלשון היום מקבל קפה חינם. תעברי את החבילה. כן. וואי, אני מה זה גרועה בזה? אז תסתכלי ככה. כל שישי יש פריט אחר. קלשון, השבוע זה קלשון או בלייזר שחור. תזיזי קלפים. בלייזר שחור, זה לא בלייזר. זה יכול להיות בלייזר. זה לא. זה וסט. זה גם וסט. וסט של קוסמים. אוקיי. גם לרודי יש. אני גם רוצה להיות. רודי הוא קוסם. זה הכל מתוכן מראש. יש פה תוכן. רודי זה רחוב סומסום. רודי.